בסדר, ואז אתה תראה, תוכל לעבור על זה אחרי זה, בסדר? אז פה זה ה-Layer סבבה. Properties. עכשיו נגיד, לא יודע מה, סתם אני עושה קו מסוים. אז נגיד, לא יודע, רגע, הנה, בחרתי את ה-Line. נגיד, זה יהיה 10,000. טוב, אקזמפלין, נגיד, כן, לא יודע, אז משהו קטן יותר. לא משנה, אחרי זה נסדר את זה. אז זה 1,000, זה נגיד 500, סתם לצורך ה... וככה. עכשיו יש לך פקודה, אם אתה מכיר או לא, יש פקודה נקראת פילט. מה פילט עושה? אז תראה מה פילט עושה. שים לב גם, כל פקודה שאתה מסתכל עליה, בגלל זה אני ממליץ לך בחום להוריד את התוכנה, מה ששלחתי לך. כל פקודה, רואה, הוא מראה לך כל מיני הסברים, מה זה בעצם עושה. זה קליק ראשון, זה שני. זה אומר, בעצם אם אני עושה עליו קליק ראשון, עליו שני, ראית, סגר לי אותו. זה בפילט? זה הפילט, זה מה שהוא עושה. בסדר? גם על אותו עיקרון, אם הקו הזה נגיד היה לפה, פשוט מחבר בין קווים וסוגר אותם. כאילו גם כאן, זה יסגור ביניהם. בסדר? על אותו עיקרון, גם אם זה היה עד פה. זה מה שהפקודה עושה. פשוט לוחץ על הקו ועובר עליו. ככה וככה. בסדר? אז זה נגיד מבחינת הפילט, אז הנה סגרתי איזשהו מלבן. בוא נדבר נגיד על שכבות. עכשיו אין לזה סוף, אתה צריך אחרי זה, אני ממליץ לך מה שאתה כן יכול לעשות, כאילו כי בשעה וחצי אני יכול לתת לך כלים, אבל אני לא יכול ללמד אותך את כל האוטוקאד, זה בטוח. מה שאתה כן יכול לעשות, על כל אחד ואחד מהם, לא יודע מה, נגיד אתה רוצה להבין את הפקודה, אז כמו שאמרתי שאתה מסתכל ומסביר, ואם אתה רוצה הסברים מעבר, יש לך F1, בכלל נותן הסברים, ויותר מזה לא יודע מה, אם קשה לך עם ה... איך אתה באנגלית? בסדר, אז זה כבר טוב, כי זה הרוב באנגלית, וגם אם קשה לך אתה יכול לחפש מדריכים ביוטיוב, יש הרבה. בסדר? עכשיו מה שנעשה נגיד מבחינת שכבות, אז כרגע השכבה הבסיסית שיש לנו, רואה לחצתי פה על ה-Layer Properties. השכבה הבסיסית שיש לנו זה האפס הזה. עכשיו, כל מתודה, כאילו המתודה שלך זה נגיד תכנון של חשמל, בעצם יש כל מיני חוקים של איזה עובי כל קו צריך להיות וכל מיני דברים כאלה. אתה מבין על מה אני מדבר? יפה. אז אתה צריך להגדיר פה שכבות. פה נגיד זה לעשות שכבה חדשה. עכשיו, תגיד לי אתה מה אתה צריך לסרטט, נגיד איזה שכבה היית רוצה? מה, סתם? נתת לזה שם? כן, נגיד, לא יודע מה, electrical device. סתם אני נותן לזה שם. בסופו של דבר, מה העניין בשכבות? שכבות עוזרות לנו מאוד לעבודה, לסדר עבודה, אני אסביר. קודם כל, אני יכול לכל שכבה לתת צבע שונה, שזה עוזר כבר בנוחות, להבדיל מה זה כל דבר, כן? כן. נגיד, אם אני מסתכל על התמונה הזאת, הדבר הזה, רואה, נגיד, כל אחד כזה הייתי נותן לו שכבה משלו. כל אחד כזה. כל הקווים האלה, נגיד, אלה, זה איזושהי שכבה אחרת. עוד פעם, מה שאתה רוצה להגדיר. זה נגיד איזושהי שכבה של מידות היינו נותנים. מידות בדרך כלל קוראים להם נגיד דים, שזה קיצור של dimension, זה מידות. יכול גם בעברית, לא יודע, מה שנוח לך. בדרך כלל גם, זה סתם נגיד נוחות שלי, אני נותן צבע צהוב. בסדר? דברים כאלה. ושכבות, אתה יכול באמת לעשות מה שבא לך, יש כמה שכבות שבא לך. אני ממליץ לך, כמובן לא להגזים, אבל לעשות כמה שכבות באמת לכל מה שצריך, זה מאוד יקל עליך בעבודה, יכול להיות שזה גם מה שדורשים מכם. נכון. בסדר? אז תראה גופן מה... גופן יש להם גם או ש... איך? מה עוד? גופן, כאילו גודל אז, ה... אז זה פחות קשור לשכבות. מה שאתה אומר נגיד... עכשיו איך אני משתמש בשכבות האלה נגיד עכשיו אני רוצה... אז הנה, נגיד אני רוצה לעשות שכבה של מידות, ואז אני אעשה מידה. הנה, נגיד את המידה הזאת. מה זה מה שלחץ על עכשיו? מה שלחצתי פה. מה זה כאילו מה? זה פקודה של מידה. עם המספרים האלה? כן, עכשיו רואה איך המידה הזאת עובדת, אני לוחץ נקודה נקודה, הוא נותן לי קו ממש אופקי או אנכי. האופציה השנייה שלו, אני אעשה נגיד, סתם דוגמה בכוונה אני אראה את אלה, יש לי כזה אופציה או כזאת אופציה. רואה לחצתי פה ואז פה, אז הוא מראה את המידות שביניהם. איך תראה לי? עוד פעם, נעשה נגיד, רגע בוא נקצין את המלבן שיהיה לנו קצת... אני מחבר ביניהם, לחבר ביניהם יש פקודה join. ככה היא נראית, שאתה פה איפשהו בפתיחה, ככה אני רגיל לעשות, ואני קצת יקטין את זה.
בעצם אני לוחץ, אז לחצתי על הפקודה של ההקטנה. עכשיו אני לוחץ פה. עכשיו אני יודע שאני הולך לזרוק עליך הרבה מידע, אז תתרגל את זה קצת, תעבור על הדברים האלה, בסדר? אם לא תעשה את זה, זה לא יספיק. אז הקטנתי קצת, בעצם מה שעשיתי, אני אסביר, בחרתי את הפקודה הזאת של ההקטנה, והקטנה או הגדלה. כן, אני מכיר את הפקודה. אז יפה, בחרתי, ואז אמרתי 0-1, זה אומר עשירית בגודל. בסדר? סתם שיהיה לנו יותר נוח לעבוד עם המידות. יש לך איזה בעיה עם חתולים או משהו? אני לא יודע, אם טיילת ככה. אז בעצם, אז אתה רואה, אני נגיד עושה ככה. עוד פעם, זה פקודה של המידה. כן. קליק, קליק, רואה? שקט. שים לב מה עשיתי, רגע, זה טריק מאוד חשוב לאוטוקאד. כל פעם שאני רוצה לחזור על אותה פעולה... איך פתאום יש לך את המספר הזה? כאילו לפני זה שמעדת לא היה את המספר. לא, כי לחץ היה, הוא היה מאוד קטן, כי השטח היה מאוד גדול. בסדר? בגלל זה. עכשיו, אתה יכול גם להגדיר את המידות, זה אני אכנס לזה אחרי זה, בסדר? משהו, פקודה מאוד בסיסית באוטוקאד שחשוב לשלוט בה, אם אתה לוחץ על רווח או על אנטר, לאחר כל פקודה, לצורך הדוגמה, אני עשיתי את הפקודה הזאת. ואני רוצה לחזור עליה, לעשות אותה עוד פעם. אז אני לוחץ נגיד על רווח, זה עוד פעם עושה לי את הפקודה הזאת. עוד פעם, זה עוד פעם עושה לי. בסדר? כן. עכשיו, יש סוגים של מידות. זה סוג אחד. זה הסוג הראשון, נקרא ליניאר. ליניאר. סוג שני, זה ממש לפי הנקודות שאני אלחץ עליהן. לא יודע, נגיד אני ארצה מידה כזאת, רואה? מראה לי את המידה הזאת. עוד סוגים שיש לנו, שים לב שאני לוחץ escape, זה לבטל, כן? לבטל את הפקודה. זה נגיד מראה לי זווית. אז הנה, פה 90 מעלות, אם אתה צריך זוויות. יש לך אורך של קשת, זה אם יש לך קשתות, אם אתם עושים קשתות, אז הוא יראה את האורך שלה. אם לא, לא רלוונטי. נגיד, הנה, נגיד אני אעשה קשת. לימדו אתכם קשתות? אני לא יודע את כמה זה רלוונטי לכם. נגיד אני עושה סתם איזושהי קשת, כאילו שים לב איך עשיתי, איך אני עושה קשת? יש גם הרבה סוגים של קשתות, אני אוהב את השלוש נקודות. מה זה השלוש נקודות? אז אני אעשה 1, 2, 3, זה יגדיר לי את הקשת. עכשיו בוא נגיד, אני לא רוצה שזה ייראה כמו מידות, שזה יהיה שכבה אחרת, אז אני בוחר את זה, שנה את זה ל-0, או לא יודע, מה שרציתי שהקשת הזאת תהיה, לפי השכבה שלה. יפה. עכשיו אני רוצה לדעת נגיד מה אורך הקשת, זה ממש מחשב את כל הדרך הזאת, תאר לך שנכון יש שטח של מעגל, שטח של, אז לא שטח, אני יותר מדבר על ההיקף של מעגל יותר נכון, אבל זה חלק ממעגל, אז מה אני עושה, אז המידה הזאת, רואי מראה לי, רגע זה מה זה, למה הוא מראה לי מעלות, כי זה הזווית, בוא נראה את האורך של הקשת, בעצם זה האורך של הקשת, זה לא אותו דבר כמו קו ישר, אם אני אעשה קו ישר מפה לפה. אז אתה צריך להשתמש בראשון. בדיוק, אז זה אחד אחר, אני אראה את זה. יש פקודה דרך אגב שאני אוהב הרבה להשתמש בה, אני עושה, אני לא יודע למצוא אותה פה. אפשר אחרי זה לראות באיזה סרטון אתה יכול למצוא אותה, אבל זה פקודה שאני משתמש בה הרבה, שזה MA, זה הקיצור. מה שהיא עושה בעצם, נגיד אני רוצה שהוא יהיה כמוהו, אז הנה הוא יהיה כמוהו. רואה מה שאני בוחר, הופך אותם לאותה שכבה, אותם הגדרות. אוקיי, איך יחסלי את זה? זה תרשום לך, MA, זו פקודה מאוד חשובה, היא לא יודע, אני אוהב להשתמש בה הרבה. ידע? פשוט אתה לוחץ על הקו ההוא, והוא משתנה לשכבה? כן, אז מה שאני... בדיוק, אז מה שאני עושה זה MA, ואז נגיד אני רוצה להפוך ממנו, כאילו הוא הבסיס, זה הקליק הראשון, ואז הוא יהפוך כמוהו. השכבות נמצאות פה. בדיוק. אז כאילו אם אני לא רוצה עכשיו להתחיל לחפש שכבות, ואני רוצה שהוא יהיה כמו השכבה שלו, זה דרך מאוד מהירה לעשות את זה. הבנתי. בסדר? אז שים לב שזה שונה. עכשיו עוד משהו, שזה פקודה שאני הרבה אוהב להשתמש בה, מידות, אבל בעצם, רואה זה כאילו כמו, רואה סימן כזה כאילו קסם, זה כאילו פשוט, לחצתי על הקו, הוא נותן לי את המידה של הקו. זה לא המידות שמקודם עשית איתם? לא, אז אתה רואה, הקשת היא יותר ארוכה. כן. הדבר הזה הוא פשוט יותר, ישר. בדיוק, אבל הפקודה הזאת, היא כאילו עושה את הכל, היא מזהה את מה אני רוצה, פה נגיד הוא חושב שזה רדיוס, לא יודע, הוא מציע לך כל מיני, עליו מציע כזה, עליו הוא מציע, אתה מבין? זה כאילו איזושהי פקודה של קיצור של כל המידות. בסדר, זה ממש משהו ספציפי, אני רוצה רדיוס, אני רוצה זה, כאילו כל מיני, זה הספציפי. זה אני פחות משתמש, לא יודע, פחות רלוונטי,
אבל עקרונית זה מה שתצטרך. אתם משתמשים בכתרים, רדיוסים כאלה, כל מיני להראות. יפה, אבל עקרונית זה אלה. בסדר, פחות רלוונטי אז, אבל זה מראה מה הקוטר, מה הרדיוס של איזשהו מעגל או איזשהו... כאילו נותן לי את המידה שלו? כן, נגיד אם יש לי את המעגל הזה, נגיד ניתן לו רדיוס של 10, ונגיד שאני רוצה לעשות אותו כמו הקו הזה בשכבה, אז אני אתן לו מידה, נגיד מה הקוטר, אז הוא מראה לי, זה יותר נכון, זה הרדיוס. בסדר? למרות שלא, זה מראה לי קוטר, בוא נראה, זה קוטר. רדיוס, הוא יראה לי, הרדיוס יהיה חצי. וככה הוא מראה, קוטר הוא מראה עם סימן של קוטר, אל תתייחס אליי כזה, נראה לך? לא, אז אמרתי לך, מקסימום אני... רדי, רדי. אמרתי לך, אז אני אקח אותה שילוע. אז אני שאלתי, מפריע לך. עצבנית. וואי. תרגיע, הכל בסדר. תסירו. אז מה שבאתי להראות לך, סבבה, אז היינו קוטר רדיוס ראינו, מה עוד יש לנו? בוא נראה. אז על כל אלה דיברנו, נכון? פחות או יותר הבנת מידות. עכשיו שאלת אותי על גופן. גופן בעצם יש לך טקסטים. אני בדרך כלל עובד עם זה, יש שני סוגים של טקסטים. הסגנון הזה, זה ממש עושה לי איזושהי תיבת טקסט. מה הכוונה? אני בוחר לי תיבה. רואה כאילו שני קליקים פותח לי תיבה, ואז אני יכול לרשום מה שבא לי, לא יודע מה, לצורך הדוגמה, לוח חשמל, אם תרצה לסרטט, כמובן שאת הטקסט הזה אני אתן לו שכבה של טקסט, בסדר? נגיד אני אעשה שכבה חדשה, טקסט. בדרך כלל אני אישית אוהב לעשות את זה ירוק, לא כזה קריטי, לנוחות. אז בעצם... הבנתי. בסדר? איך אתה מגדיל אותו? יפה. עכשיו שים לב, שאלת על גופן. אז בסגנון טקסט הזה אני יכול לבחור, יש לי פה הכל, כמו, ממש כמו בוורד, אני יכול לבחור אותו, לשנות את סוג הגופן גם, פה זה הסוג גופן, יש כל מיני, יש הרבה מאוד, לא יודע, תבחר מה שאתה רוצה. הרגיל. בסדר? אז כן. אבל איך אני מגדיל אותו כאילו את ה... אז יפה, או על אותו עיקרון, אני בוחר את הטקסט, פה זה הגודל שלו. נגיד פי 2 אני אעשה 5, בסדר? אני רוצה קטן 1, בסדר? לפי הגודל שאני ארצה בעצם. הבנתי. מה עוד יש לנו? אז זה מבחינת טקסט, זה הסגנון של התיבה. מה זה התיבה הזאת? גם על אותו עיקרון, שנייה אני אראה לך, למה הוא לא פותח לי? אז על אותו עיקרון, אתה רואה, אני יכול לרדת שורות, זה כאילו, זה ממש כמו איזושהי תיבה כזאת של טקסט, בסדר? מצד, גם יש לך, שנייה, משהו שמאוד חשוב שתדע, יש לך כל מיני סימנים, אולי יש לכם סימנים של חשמל, לא יודע, כל מיני, נגיד קוטר, נגיד, לא יודע, אם אתם משתמשים בכל מיני סימנים, דלטה. טוב, אם בוקשים זה סימן לנו, כאילו מה צריך? אז סבבה, בסדר? אבל פה יש לך כל מיני סימנים שונים, אתה יכול לבדוק מה זה כל דבר. בהמשך יהיה לנו, בהמשך. עוד לא הגעתם לזה, מעולה, סבבה. בסמסטר הראשון. מעולה. כמובן, כמו שאמרתי, אני יכול לעשות טקסט עבה, אני יכול כאלה, לא יודע, כל מיני מה שאני רוצה. יפה. כן. סגנון שני של טקסט, דווקא איתו משתמשים יותר באוטוקאד, זה כזה דבר, אני בוחר אותו. עכשיו, שים לב שאוטוקאד תמיד מדבר איתך, אם אתה לא זוכר משהו, לא יודע משהו, כל פקודה שאני אלחץ עליה, הוא ירשום לי משהו, אז אומר לי, תגדיר תחילת נקודה, שכאילו בעצם איפה הטקסט יתחיל. בסדר, אז נגיד אני אבחר מפה, לחצתי, שם אומר specify height, זה כאילו תגדיר גובה, נגיד 5, enter, עכשיו הוא אומר תגדיר זווית, לא יודע מה, אני רוצה את הטקסט מסובב, אני רוצה מראש כבר, מה שיגידו לך, פעם, תבדוק אולי מה לימדו בקורס, או תראה את מבחנים ישנים המבקשים, בסדר? עקרונית יש איזשהו סטנדרט, הסטנדרט הוא פחות או יותר 2.5, אבל זה מאוד תלוי בקנה מידה של הסרטוט, בסדר? אז תראה מה מבקשים ממך, מה רוצים בעצם. אז נגיד 2.5 לצורך, ועכשיו זה זווית, אז לא יודע, בדרך כלל עושים 0, אבל סתם לצורך ההבנה נעשה 30 מעלות, ואז נרשום לנו איזה משהו, חצילים. איפה זה ישר?
אפס ישר. 90 כמובן יהיה מסובב, כאילו אתה... עכשיו, אם אתה רוצה לשנות את הזווית, אתה יכול לעשות, זה בכלל פקודה זה מאוד חשובה. נראה שאנחנו היינו עובדים על זה. כן, זה מה שעושים בדרך כלל. עכשיו, פקודה שהיא מאוד חשובה, זה properties. אתה לא חייב לעשות אותה גם כפקודה, אתה יכול קליק ימני, לך properties וגם quick properties. כאילו זה יותר מפורט, זה הגדרות זריזות. מה זה properties? זה הגדרות בעצם, אתה יכול לעשות את זה על הכל. רואה, נגיד עשיתי את ה-quick, את המקוצר. אז יש לי, זה בעצם מה השכבה. מה היא מכילה, מה הטקסט. יש לי סגנון, אני יכול לשנות סגנונות, יש כל מיני. שזה גם, אם אתה רוצה עוד רגע, אני אכנס איתך מה זה סגנונות, עוד לא הסברתי. אוקיי. זה ממליץ לך, כל עוד לא אמרו לך על זה כלום, אל תיכנס לזה יותר מדי, כרגע נשאיר את זה ככה. זה בעצם לאיפה הטקסט יוצמד, לשמאל, לימין, כי אתה יודע, נכון, יש לי, אם יש לי איזו תיבה מסוימת, הוא נצמד לאנשהו. אז זה בעצם ההגדרה הזאת, בדרך כלל אני לא נוגע בזה, לא כזה מעניין אותי. זה הגודל, במידה ואני ארצה לשנות אותו. וזה, זה, נגיד אני רוצה עכשיו שהוא יהיה לאפס, אז הנה, רואה ש... לאפס, נגיד אני ארצה אותו 90 מעלות, בסדר? אז זה כאילו כל ההגדרות האלה. מה עוד אפשר, מה עוד נגיד היית רוצה ללמוד, כי לא נגמר הדברים. זה מירור? מירור יפה. מירור זה נגיד, אני רוצה לעשות דבר כזה. קופי ומוב וכל אלה אתה מכיר, נכון? זה וזה, יופי. אז מירור זה הדבר הבא. מירור נגיד אני בוחר את כל זה, ואני רוצה לעשות מראה, ממש לשכפל את זה כמו מראה. זה מה שמירור אומר, אז אני בוחר מירור. אני אלך נגיד... פה נגיד אני אגדיר את הקו מראה שלי, זה אומר שהוא יעשה מראה לפה. רואה איזה יופי? כן. עכשיו שים לב, זה תלוי איך אני בוחר, כאילו לאיפה אני לוקח את הקו. רואה? זה היה קליק ראשון. קליק ראשון היה בנקודה הזאת. עכשיו לאיפה שאני אמשוך את זה, לפי זה הוא יעשה לי מירור בהתאם. הוא לוקח, כשאתה עושה מירור, הוא לוקח את כל מה שסימנת כאילו? בדיוק, אז זה אומר, כאילו אם אני הולך למעלה או למטה, זה הקו מראה שלי, כמובן איך שאני מסובב בהתאם. ואם אני עושה ככה, זה כאילו הקו מראה שלי. סבבה, אז נגיד, סתם לצורך הדוגמה, הנה מירור כזה ומירור כזה. סבבה? כן, סבבה. אז זה המירור. מה עוד יש לנו? יש לנו רוטייט, אתה מכיר? לא, מה זה? נקודה חשובה, נגיד אני רוצה לסובב משהו, אז אני בוחר את זה. בחרתי, אני רוצה לסובב את כל זה בעצם. אוקיי. ואני לוחץ Enter או רווח, שניהם אותו דבר מבחינת האוטוקאד. בוחר נקודה שהיא תהיה הציר סיבוב שלי, הכל יסתובב סביבה. נגיד אני רוצה סביב זה. ואז בעצם תלוי אני, כמה אני אסובב, זה 90 מעלות, יש בין לבין. למה זה חשוב? לא יודע אם אתה צריך לסובב משהו מסוים, לפעמים זה עוזר, תלוי מה אתה צריך לסרטט. בסדר? זה פקודה די בסיסית, חשוב לדעת אותה. אז רגע, עם זה אני לוקח את השכבות עם הליינר. כן. הבנתי, אני רושם את השמות שלהם, את הצבעים. נכון, גם הובעים לא דיברנו. הובעים, כן. אז הובעים, לפי מה שהגדירו לך, לא יודע מה, נגיד אני רוצה שמידות, מידות בדרך כלל הם לא כאלה אהבות, נגיד ניתן להם אובי כזה. נגיד הדברים האלה ניתן להם אובי קצת יותר גדול, לא יודע, לפי מה שהגדירו לך. בסדר, זה מקסימום תבדוק עם חברים, אולי כבר לימדו אתכם איזה הובעים רוצים, בסדר? כי אתה בא עם חומר פתוח, אולי מצפים שתבוא כבר עם איזה משהו להגדיר, אתה מבין? אז תבדוק את זה אצלכם. נגיד זה, בסדר, אז אני עושה הובעים שונים לפי מה שאני רוצה. בעצם, מה ההובעים האלה? אני לא אראה אותם באוטוקאד, אני אראה אותם בהדפסה, בסוף כשאני אדפיס. בסדר. אז זה מבחינת הובעים. עם זה אני לוקח את המידות, רגע, עם זה זה היה, נכון? לא, מידות כן, אז אני אבחר, יש לי מידות כאלה נגיד, תלוי איזה סוג של מידות אני רוצה. זה הליניארי, זה כאילו מידות כאלה, כן? ויש לנו, כמו שאמרנו, כזה. נכון? כן. אז יש סוגים של מידות. יש, רוטי דיברנו, מירור דיברנו, זה אמרת, אתה יודע. זה סיבוב, זה מראה, זה להקטין את ה... זה הקטנה או גדלה, בדיוק. אוקיי, מה זה? סקייל, הרגע דיברנו. סטרץ'. סטרץ' זה חשוב, שים לב. קודם כל רגע משהו, פקודה מאוד בסיסית שחשוב שתכיר. באוטוקאד, אם אני רוצה לבחור רק מה שבתוך הסמן שלי, אני אבוא משמאל לימין, ואז רק מה שבפנים זה יבחר,
לעומת זאת, אם אני אעשה את אותו ריבוע, אבל אני אבוא מימין לשמאל, יבוא מימין לשמאל, כל מה שנגעתי בו זה יבחר אותו. בסדר? אוקיי. זה משהו שחשוב שתכיר. עכשיו, כשאני רוצה לעשות סטרץ', אז אני עושה את הדבר הבא. אני בוחר את הפקודה, עכשיו אני בוחר מה אני רוצה למתוח. נגיד שאני רוצה למתוח את כל הקטע הזה. בסדר? אז אני אסמן ככה, ואז אני עושה רווח או אנטר, זה אותו דבר. ומפה, אני בעצם מותח את זה, אני יכול פנימה, החוצה, תראה איזה יופי. בסדר? על אותו עיקרון, אני רוצה נגיד למתוח רק את זה. נגיד רק את הקו הזה אני רוצה למתוח רק את ה... בדיוק, זה מתיחה כזאת של הצורה בעצם, רואה איזה יופי? כן, בשביל לתת יותר מקום בפנים כאילו. כן, אם אתה רוצה לשנות, לא יודע מה, נגיד אתה רוצה 70, אז אתה יכול לעשות סטרץ' במקום 50, אבל זה הצורה שאתה רוצה, אז אתה עושה סטרץ' 20, זהו. נגיד אני אעשה גרופ על כל המעגל הזה, ואני רוצה לבטל משהו אחד, איך אני אעשה את זה? גרופ על כל... על כל הציור הזה נגיד. כל זה, אז בוא נעשה גרופ, רגע שאני אבין על מה מדובר, סבבה, אז כל זה גרופ, מה הכוונה לבטל משהו? איך עשיתם מגודם? את הג'וין הזה עשיתם? כן, ג'וין, אבל יש הבדל בין גרופ לג'וין, אני אעשה. יפה. ג'וין מחבר בין קווים, לצורך הדוגמה אני עושה את כל הקווים האלו, סתם קווים, שים לב כל קו הוא נפרד. בסדר? אז אם אני אעשה להם ג'וין, הנה הם מתחברים. ומה ההבדל עם גרופ? אז יפה, אני בדיוק אסביר. נגיד אני מוסיף פה עיגול, אם אני אעשה להם ג'וין, הוא לא יחבר לי את הקווים למעגל, זה פשוט צורות נפרדות. גרופ, הוא אומר לי, זה קבוצה של צורות, אני אעשה לו גרופ. הוא נהיה גוף אחד. אז הוא נהיה כאילו קבוצה אחת, כן. כן, אז איך אני מבטל את זה? אז יש לך אנגרופ. אה, אנגרופ. אוהב, אז זה מבטל את זה. זה מבטל הכל. כן, מבטל את ה... פשוט הם כבר לא גרופ, הם לא קבוצה עכשיו. הבנתי. בסדר? אז זה מבחינת מה זה גרופ. ג'וין זה טוב, מרשים גם את ה... כן. את המרצה במבחן. עכשיו, אז מה רצינו? זה אמרנו, אמרנו, אמרנו. טרים. זה פקודה אמת חשובה. נגיד, אני רוצה, לא יודע מה, לעשות איזשהו פתח פה. אז שנייה, אני אעשה לו קופי. ואני רוצה פה שיהיה לי פתח בקו הזה. אז מה אני אעשה? אני בעצם בוחר את שני אלה, ואז אני אעשה לו טרים. אז בעצם תראה, אם אני בוחר פה, זה עושה לי את כל הבחוץ, כי זה מוגדר לי לפי הקווים האלה. מה הוא עושה? הוא מבטל את כל הקו הזה? בעצם, הוא בעצם גוזר. רואה? כן. תתרגל אותו גם קצת אחרי זה, אתה תבין את זה, בסדר? אז זה טרים. מצד שני, יש פקודה שהיא נקראת extend, שזה בדיוק ההפך שלו, extend. נגיד אני אבחר, אני רוצה להאריך משהו עד לפה, נגיד אני בוחר אותו, אומר לו extend, ואז זה יאריך לי, לא, שנייה, נכון, אז נעשה כזה extend, רואה? אז זה מאריך לי את הקווים, כן. או יאריך לי את אלה, תלוי לאיפה אני רוצה, כן? נגיד אני רוצה להאריך עד לפה, אז אני אומר עכשיו extend, יאריך לי אותו עד אליו. בסדר, לא יודע, סתם זה עקרונות שתוכל לעזור. אם אני רוצה להחזיר את הקו הזה. להחזיר או Ctrl Z או Extend גם, כמו שאמרתי. אוקיי. בסדר. היה בסרטוט, אתה יכול להיכנס... כן, בטח. את הגריל הזה. סבבה. בכיף. מה, כמה נגיד, סתם, טוב, בוא נראה לך סתם דוגמה כללית. נגיד שכל מלבן כזה הוא... 5/7, לא יודע, סתם. אז שים לב, זה בעצם פקודה כללית, מה אני עושה? איך אני עושה 5/7? 5, ואני לוחץ על טאב? אז יפה, אני בדיוק אסביר את זה. אז קודם כל נגיד שאני רוצה את השכבה הזאת, ואני רוצה פה מלבן. אז מלבן, לוחץ קליק מאיפה אני רוצה, הוא יתחיל, ואז יש לו פה פקודה כזאת, יש לו כל מיני סוגים של מלבנים. רואה את אלה למטה? כן. אז אני מוכר dimensions. זה dimensions כאילו היה משהו? כן. עכשיו זה משהו שאתה בוחר פעם אחת, אחרי זה הוא יזכור לך את זה, כאילו הוא יזכור את זה כברירת מחדל. אני אישית לא יודע, לא השתמשתי באלה, לא, פחות מתעסק בזה. אז פה אני לוחץ קליק, ואז אני נותן לו מידות בעצם. נגיד אני רוצה שהוא יהיה 5, ואז אני עושה Enter, ואז נגיד 7. הוא עושה לי מלבן של 5/7, הוא גם אומר לי כאילו איך אני רוצה אותו ביחס לנקודה. שאתה לוחץ על טאב, כאילו, אתה עושה 5/7.
לא, לא טאב, שים לב, הנה, אפילו תנסה אתה. אני לחצתי על ה... רוצה לנסות? רגע. וגם, זה יעזור לך. נשים פה מערכת חדש, נכון? כן. תרגול זה גם מאוד חשוב. אז נעשה פה 5. Enter. נכון. זה לא עבד? עבד, למה לא? לא, כי הוא עשה נראה לי מידות אחרות, אז תנסה עם ה-Dimensions, מה שהסברתי מקודם. מה זאת אומרת? כאילו, תלחץ רגע על המלבן, למעלה? לא, לא, על הפקודה, על הפקודה. על זה? על זה? כן. אוקיי. ואז בעצם, לא, נראה לי לחצת... על זה? אז לא, סבבה, תלחץ על נקודה מסוימת. נגיד. יפה. ואז עכשיו אתה צריך לבחור דיימנשן. הבנתי. אבל איך אני כאילו צריך לשחרר את זה, לא? לא, בלי לשחרר. זה כל הקטע. בדיוק, עכשיו תבחר דיימנשן. מה, לרדת לפה? בדיוק, אוקיי. ועכשיו אתה יכול לבחור לו מידות. לא, פשוט הרושם לו 5 ו-10. סתם דוגמה, לא יודע מה שאתה רוצה. 5 enter, נכון? כן, עשית כבר. בגלל זה אמרתי, תתרגל את זה קצת עם הזמן, אתה תבין את זה יותר ויותר, תשחק עם זה הרבה, בסדר? ככה אתה תבין עוד ועוד את הפקודות. כמובן שיש הכי פשוט, אבל קשה לדייק עם זה, אתה יכול ממש לבחור, כן, מלבן ככה, ידנית. איך אתה יכול, נגיד אם אתה רוצה שהוא יצא לך במידות יותר ככה, כן, לא יודע. כן, שזה יותר יפה, יותר יפה. יפה, אז יש לך, אתה יכול לעשות סנאפ מוד, אני אראה לך מה זה עושה. רואה, אז הוא עושה כזה לפי כפולות מסוימות. אתה יכול להגדיר לו גם מה הגודל של הגריד. מה זה סנאפ מוד? פה. בסדר? הסנאפ מוד הזה אתה יכול לעשות משבצות. לו... בדיוק, אתה יכול לעשות לו סטינג, זה ברירת מחדל, זה לפי 10 סנטים. אז מה שבא לך, בסדר? זה גם אופציה. אני אישית לא יודע, פחות אוהב לעבוד עם זה. זה העניין אבל של העדפה, בסדר? אז נגיד שזה מלבן אחד קטן, ואני רוצה לעשות הרבה כאלה, איזה גריד כזה כמו שהראית באמת. אז מה שאני עושה זה הדבר הבא, אני שנייה מזיז את זה פשוט, זה הפקודת מוב. מה שאני עושה זה הדבר הבא. אני בוחר את זה, ויש פקודת ARI. מה הפקודה הזאת עושה? קודם כל שנייה אני רוצה להבין, המידה הזאת זה 5, נכון? יפה. למה אני רוצה להבין את זה? שזה 5 וזה 10, כי זה קשור למה שאני הולך לעשות. אני אעשה... איך זה כבר נתן לך את המידות? בלי ש... אני פשוט מסתכל על זה. מעבר לזה, אם אתה רוצה למדוד, אני יכול למדוד, רואה, כל זה, כל מיני מדידות, נגיד מדידות של מרחק, בסדר? מעניין אותי גם מה זה הסרגל הזה שדיברת עליו, אולי תשלח לי איזה תמונה בהזדמנות, אני אסביר, תראה לי אולי על מה מדובר. כנת לה זה? זה היה פה... שלחת לי את זה אז? זה חלק מזה. לעשות את זה, בסדר, נצטרך להכין את זה, אין בעיה. אין בעיה, אנחנו מכינים את זה. בסדר, זה מידות, זה מידות לכל דבר בעניין. כמו שעשינו עכשיו, לא? כן, זה מידות. עכשיו, כדי לעשות אותו, נגיד יהיה לי 62.5, 350 וכן הלאה, מה שאני עושה זה את הדבר הבא. זה 62.5. אחרי זה, יהיה לנו מה המשך שלו? 350. עכשיו, כדי לעשות את זה כמו שצריך, כאילו לעשות את זה מהר את כל זה, יש שיטה כזאת. אני הולך לפה, לוחץ על קונטיניו, ואז רואה איזה יופי, הוא פשוט ימשיך לי את המידה. אז המידה הבאה הייתה לנו 350. אני רוצה 350. רגע, למה זה לא עבד לי? 350. מה הקטע? עדבן אותי. שנייה. בוא אני אקרא, אולי אני לא... extension line origin. בסדר, אז הכי פשוט כדי לעשות את זה, בעצם יהיה לנו, איזשהו משהו כזה. אני בכוונה. יהיה לנו קווים שלפיהם אנחנו נעשה את המידות. מה הכוונה? אני אסביר את זה עכשיו. רגע, אני אראה לך מה אני רוצה לעשות עכשיו, בסדר? מה שאני רוצה לעשות עכשיו, יש איזושהי פקודה... דווקא זה אמור לעשות, אז למה זה לא זה? כאילו פקודה רציתי שהוא יצמד לי לפה. סתם זה לא כזה קריטי. ואני אראה לך מה רציתי לעשות, כדי להכין את הסרגל הזה, כמו שאמרת. אז בעצם, אני אעשה את המידות שאליהם אני רוצה לעשות את הסרגל. אז פה הוא היה לפי 300. זה אומר איך אני אעשה את זה, אז אני... יש הרבה שיטות, כן? אבל נגיד אני איך אני רוצה לעשות את זה. אני רוצה שהוא יתפס לי באמצע, עוד רגע אתה תבין בדיוק למה,
יש לי אופציה, אלה זה כל מיני נקודות שאני רוצה להתאפס אליהם, יש כל מיני, יש הרבה. זה באופן כללי זה נקרא סנאפ. אתה יכול אחרי זה, תרשום לך סנאפ, תבדוק, יש על זה הרבה מדריכים. זה שיעור בפני עצמו, כאילו זה 10 דקות, אבל אתה יכול אחרי זה לעבור על זה. נגיד אני יכול שהוא יעשה לי סנאפ למרכז של מעגל, סנאפ למרכז של קו וכן הלאה. ומה זה סנאפ? אז הנה, נגיד אני רוצה למרכז של קו, אז הוא עושה לי סנאפ למרכז של המלבן, למרכז של הקו הזה. אוקיי. זה כאילו רואה, הוא כזה מתמגנט לי. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה לעשות את זה 300. רגע, אתה תבין הכל, זה יתחבר לך יפה. 350 זה היה. זה היה 350, אז בוא נעשה לו סטרץ' של עוד 50. בעצם אז המידה הזאת עכשיו, אני אעשה לו המשך כמו שרציתי להראות לך מקודם, ואז הנה 350, וכן הלאה, אני ממשיך אותם. רואה את המידה? עכשיו הגודל של המידה, אחרי זה אני אסביר לך הכל, אם אני רוצה לשנות את הגודל טקסט וכן הלאה, יש לזה גם משהו מאחוריו, איך עושים את זה בעצם. מה רציתי להסביר לך לפני רגע, אז דיברנו על כל אלה, יפה, רצית את הקופסה הזאת לעשות, נכון? היה לנו את הדבר הזה, זריז אני חוזר לזה, נגיד 5/7, ואני רוצה לעשות גריד כזה שזה יחזור על עצמו, נכון? כן. אז זה נקרא פקודת ארי, פקודת ארי, רואה זה באופן כללי, ככה זה נפתח, עכשיו אני אעשה לו הגדרות. זה מדבר על עמודות, כמה עמודות אני רוצה שיהיו לי, זה עמודה, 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 בסדר? רואה הוא גם מראה לך שזה עמודות. לא יודע מה, נגיד אני רוצה 10, מה המרחק שאני ארצה ביניהם? אם אני רוצה שהם יהיו צמודים נגיד, אז 5, אם אני רוצה איזשהו מרחק ביניהם, בהתאם, לא יודע מה, 6, מה שבא לי, כן, לפי מה שאני רוצה להגדיר. מה זה נותן לי? זה נותן בעצם שהמרחק, נגיד עכשיו הגדרתי 6, אז יהיה לי 10 עמודות, והמרחק בין כל עמודה לעמודה זה 6. אז עכשיו אני צריך לסרטט משהו, איך אני יודע שהגודל שלו, שיהיה בדיוק מה שאני צריך. נו לך. שזה יהיה 350. לא יודע, זה אמור להיות לך, אמורים להסביר לך איך לעשות את זה, כאילו מה המידות של זה. אני לוקח 350, ופשוט במלבן שעשית, פשוט אני חושב 350 על, לא יודע כמה. אז המלבן החיצוני, נגיד, אני רואה שהוא 350, על 700, בערך, אני לא יודע מה האובי של זה, מה האובי שלו, לא מראים לנו, יש איזשהו אובי, אבל אני לא יודע מה הוא, אז נגיד אני עושה כזה דבר, אז זה, ניתן לו מידות, 350, זה האורך? כן, על 700, אז זה נגיד, רציתי אותו הפוך, אז אני מסובב אותו, בשביל זה הרוטי טוב, עכשיו אתה רואה זה יוצא פתאום מידות ענקיות, אז בעצם יכול להיות שאנחנו רוצים טקסט קצת גדול יותר. תזכיר, איפה סיבוב תהיית? ברוטייט, כן. כן, כן, ברוטייט עשיתי. פשוט אני עושה קיצורים, כן. אז עשיתי רוטייט. עכשיו נגיד אני רוצה את אלה לשים בפנים. אני אזיז את זה. אני אזיז גם את זה. עכשיו נגיד, אני רוצה לעשות קודם כל, נדבר על הקווים האלו. רגע, אבל את הגריל הזה... כן. איך אמרת שאני... אז יפה, זה מה שאני בא להראות. אז את הגריל אני עושה ככה, שים לב. כל עמודה, יש לי כאילו, אני הגדרתי נגיד שאני רוצה 10 עמודות. עכשיו נגיד, אתה לא יודע כמה זה, משהו כזה שהוא בדיוק. סכמטי, שהוא כללי. כן. אני עושה את הדבר הבא, אז אני לוקח את זה לפה. פשוט אני אקח ככה... אוהב, הוא סופר לי כבר את הכל, זה מעניין. זה הגריד כאילו? כן. עכשיו נגיד אני רוצה שהם יהיו צמודים, אז אני עושה 5, כי הרוחב של כל אחד כזה זה 5. עכשיו נדבר על שורות, על אותו עיקרון אני יכול לגרור את זה ככה. אתה יכול רגע להיכנס לזה שוב, שאני אראה את זה? בטח. מה, לחזור כאילו לפה, מה אתה רוצה לעשות? איך נכנסת לגריד הזה מההתחלה? בוא נתחיל מ-0, סבבה? אני בעצם מפוצץ את זה, מפוצץ. שנייה אני אסביר. נגיד אני ארצה, עכשיו כל זה זז ביחד, כן? זה עובד ביחד. זה כאילו סוג של איזושהי קבוצה. כן, אבל איך הגעת לזה? אני אסביר הכל, אני אסביר הכל, אני מסביר איזה משהו קטן כדי... זה? לא, לא, אני אעשה ככה. אני מפוצץ את זה כאילו כדי לחזור אחורה. מה זה לפוצץ? רואה עכשיו עם כל אחד בפני עצמו. ואז אני כאילו מאפס, כן?
אז מה אני עושה? בחרתי אותו. עכשיו אני עושה לו את הפקודה ה-RI. אבל מה זה? כאילו, איפה זה נמצא? לפי הסרטוט, מה שיגידו לך. אני לא רואה איך פה מידות. איך הגעת למדבנים האלה? כאילו, איך הגעת לזה? אז אני לא רואה פה מידות, אז אני לא יודע להגיד לך. אם תגיד לי מה המידות, אני אסרטט לך את זה אחד לאחד. לא... למה נכנסת בתוכנה בשביל להגיע לגריל הזה? אז עוד פעם, אני מתחיל ממלבן קטן. לא הייתי מורכז פשוט. שים לב, אז זה יפה. המלבן הזה כאילו? לא. זה המלבן הגדול. נכון. יפה, עכשיו לא יודע מה, זה בוא נגיד שאני רוצה קצת להגדיל אותו. זה המלבן הקטן, מה זה המלבן הקטן הזה? זה כאילו איזה אחד קטנצ'י כזה פה. בסדר? פשוט לקחת עוד מלבן? כן. אוקיי. אתה יודע מה עוד אופציה גם לעשות את זה? עוד אופציה, שזה די על אותה הפקודה. בסדר? אולי ככה זה מבלבל אותך, אבל זה די אותו דבר. יכול לעשות את הדבר הבא. נכון, אני רואה פה מלבן בתוך מלבן, כאילו אם אני מסתכל על הגדולים רק. נכון. יפה. יש פקודה שנקראת offset. אז אם אני עושה offset, זה זה. אז אני בוחר. ואז, שים לב שהוא לא נותן לי בעצם לבחור את הצורה. הוא לא נותן לי. אז מה שאני אעשה בעצם, אני אבחור את הצורה קודם, ואז offset. אז אחרי שאני עושה את זה, בעצם אני יכול לבחור מרחק מסוים, רואה? ואני יכול שקט! חופר את זאת. ואני יכול להגדיר, לא יודע מה, נגיד 50 סנטים פנימה. בסדר, על אותו עיקרון אני יכול לעשות offset, מרחק מסוים, נגיד 50 סנטים החוצה גם, אני בוחר אותו, חוצה. אוי, כן. בסדר? כן. אז מה שבא לי, איך שנוח לי. איפה זה offset הזה? ה-offset זה זה. בסדר, גם על אותו עיקרון, כל פקודה, צחק עם זה קצת. שאתה עושה מלבן, ואז אתה לוחץ על offset, ו... בדיוק. ואז זה בהתאם עושה, אתה יכול לחוצה, פנימה, לצורך הדוגמה עם קו גם, נגיד אני רוצה לעשות offset לקו, אז אני בוחר אותו ועושה offset, אז זה נגיד ימינה, נגיד אני בוחר 5 סנטים. אתה רואה, זה ימינה. בסדר, כאילו מה שבא לי, אני יכול שמאלה, כן? איזשהו משהו מקביל הוא עושה לו בעצם. בסדר? זה הפקודה. וואי, בוא נהי, כמו תינוק. הרגה אותי. עכשיו מה אני רוצה? נגיד אני רוצה לסגור את הגריד הזה. מה את רוצה? שנייה. אז פה, נגיד יש לי 10 קרים. בסדר? לא יודע, תלוי. נגיד אני רוצה לעשות לפי 10 קרים. אז אני אעשה איזה מדידה. אני רואה שזה 250. 250 חלקי 10, אני ארצה offset של 25, נכון? בואו נעשה את הקו הראשון. קו ראשון, קו מפה עד פה. עכשיו אותו, אני יכול להזיז. עוד פעם, זה סתם עניין של נוחות, אבל אני לא אוהב שקו יושב לי על קו, מיותר. אז הנה, 25. אני יכול לעשות לו את הפקודה הזאת, כדי לפשט לי אותה, אז כרגע אני אראה לך מה כל כיוון עושה. מה הכוונה? נגיד שאני רוצה שלא יהיה לי עמודות, יהיה לי רק שורות, כאילו רק אותו אני משכפל למעלה. כן. בסדר? אז את זה אני אומר, בלי עמודות, רואה בעצם העמודות הוא משכפל לי אותם לפה. נכון. לא רוצה, אז אני עושה... פשוט הפקודה הזאת, שים לב. נחזיר אחורה, קונטרול Z, אנדו. נכון, מכיר קונטרול Z, שזה מחזיר אחורה? לא, עכשיו אני מכיר. כל דבר שאתה רוצה לבטל, זה בכללי במחשבים. בכל תוכנה זה מאוד אוניברסלי. אתה עושה קונטרול ארוך Z, זה מחזיר אחורה. לא יודע מה, נגיד בטעות מחקתי את זה, וזה היה טעות, לא רציתי למחוק. זה קונטרול Z. אני משחזר אותו כאילו? כן, בסדר? לא עיקרון, לא יודע, הנה, בטעות דפקתי את המלבן. קונטרול Z, אתה מבין? זה הבעיה, רוב הטכנופובים לא מכירים את הפקודה הזאת. הם מפחדים לטעות, כי הם לא מבינים שזה פשוט עושה קונטרול Z והכל בסדר. עכשיו, מפה, מה אני עושה? פשוט, תראה, בחרתי את הקו. בסדר? שלב ראשון. שלב שני, אני לוחץ ARI. עכשיו הוא מגדיר לי בעצם איזושהי קבוצה של קווים. אז בוא אני אגדיר אותה. בסדר? איך אני אגדיר אותה? עמודות אמרנו, אני לא רוצה עמודות. אלו העמודות. לא רוצה אותן. אני עושה עמודה אחת. נשאיר לי רק את המקורי. אוקיי. עכשיו, שורות דיברנו על זה. אנחנו רוצים כל 25, נכון? אז פה זה הביטווין, זה המרחק שביניהם, אז 25. ואז אני מותח את זה כמה שאני רוצה. איזה יופי. על אותו עיקרון, נגיד זה, לא יודע מה, אני רוצה 600, נגיד אני רוצה 30 כאלה,
אתה סתם אני אומר ככה באופן שרירותי, אז אני בעצם לוקח קו, מותח מפה לפה, אני אזיז אותו על אותו עיקרון, 30 כאלה, זה אתה יכול לחשב, זה גם יש לנו במחשב מחשבון, כל 600 חלקי 30, זה יצא לי 20, בסדר? אז אני בעצם אזיז את זה 20 סנטים לפה, ואז אותו דבר, בוחר אותו, אז אני עושה AI. AI, אוקיי. ואז אני אומר, אני לא רוצה שהוא ישכפה לי בכיוון הזה, אז את זה אני עושה אחד. לעומת זאת פה, אמרנו אנחנו רוצים כל 20. ואני מותח את זה. מה זאת אומרת, זה הכיוון שלו? זה בעצם, השכפול הזה הוא כללי. מה הכוונה הוא כללי? בואו ניקח את זה באופן סתם צורה. בסדר? אני עושה עליה AI. מה הפקודה הזאת עושה בעצם? היא משכפלת, היא עושה כאילו גם לפה, גם לפה. ואיך אתה בוחר את הצפיפות שלו? מה אתה עושה? אז אם אני רוצה שיהיה לי רק אחד בכיוון מסוים, אני מגדיר לו רק אחד בכיוון הזה, ואז רק את אלה. עכשיו הצפיפות, צפיפות זה אני בוחר את זה, פה זה צפיפות, זה בכיוון הזה, וזה בכיוון הזה. בסדר? צחק עם זה גם קצת, כך תנסה רגע, נגיד נעשה מ-0, בסדר? נותן לך, הנה, תשכפל את הצורה הזאת, בוא נגיד ניתן לך כמו איזה תרגיל לנסות, שנייה אני אעשה לך ככה, מלבן של, לא יודע מה, 20 על 30, נעשה לו ככה, 20 על 30 או 30 על 20, לא כזה קריטי לי. מלבן הוא תמיד נותן לי לבחור לו את האורך והרוחב? זה אם אני עושה בדיימנשנס, אני עושה דיימנשנס, 20, 30, רואה? רק בדיימנשנס. כן. אז אם עשיתי 20, 30, אז בעצם, סתם, לצורך הדוגמה, כן, אני אסדר את זה, הנה המידות שלי. מפה אני רוצה נגיד לשכפל את זה בכוונה, אני אשאיר אותו, בסדר, זה 20 על 30 רק להראות. עכשיו תשכפל לי אותו, שיהיה לי מלבנים צמודים, שיהיה לי 20 לפה, 30 לשם. בסדר? ננסה רגע. ושיהיו צמודים. 20 לפה? כן. אני מקווה שאני צודק. תן לו אנטר. אנטר. ו-30 ללמטה? למטה, למעלה, מה שבא לך. עקרונית, מה ההבדל בין 30 למטה ללמעלה? מה ההבדל? אז או שאתה יכול פשוט למתוח את החץ לאיפה שבא לך, לא, קליק אחד על החץ, קליק, ואז שחק איתו מה שבא לך. זה אבל הוא ימינה שמאלה, וזה למטה. איך אני מצופף אותו עוד יותר? מה אני עושה? מצופף, יפה, זה הפקודות האלה, המרחקים. נגיד, עכשיו אני רוצה לצופף אותו יותר, אני שם פחות או שיותר? תלוי מה המרחק שאתה רוצה, תנסה, צחק עם זה רגע, אני אסביר לך במידה ודומה. נגיד 40. וואו, הנה, השתנה, אז זה הוסיף לו 10. הבנתי. תראה, אני גם לא סתם אומר, כי אני יכול לפור לך שעות. אחרי זה תתרגל את הדברים האלה, בסדר? עכשיו איך אני... חשוב. כמה שתשחק עם זה, זה... ההבנה תיכנס. דלית פה אצלי. נגיד, עכשיו אני רוצה לעשות את המלבן... רגע, איפה המלבן הזה? ואז זה. אני מתחיל מפה. אני עושה dimensions. 20. 30. יפה. לא, אבל בלי אסקייפ. אסקייפ זה לבטל. פשוט היית לוחץ עוד פעם, זה היה יותר לך. אני בעייתי מחשב. בסדר. בגלל זה אתה חייב לתרגל את זה. סימן ש... לא, עכשיו דיימנשן. עכשיו 20-30. אני צריך להתחיל מההתחלה, לא? לא, לא, הכל טוב. מה, וזה כמו כל דבר בחיים, כל דבר שאתה רוצה להיות טוב בו, אתה חייב לתרגל, אין מה לעשות. זה כן. סבבה, הבנתי את העיקרון. עכשיו אני רוצה לדחוף את כל זה בתוך איזה מלבן מסוים, נכון? כן, אז אתה יכול פשוט לגרור את זה. איך? אסקייפ זה יצא לך מהמצב הזה. אסקייפ? כן, או אסקייפ, או ללחוץ על הוויה, הוא שם. בסדר, ואתה יכול להזיז את זה. איך אני מזיז? סבבה. גם או ככה, או עם המוב, מה שנוח לך. עם המוב, כן. איפה המוב? באום? כן, או מוב, בדיוק.
הבנתי. תתרגל קצת את הדברים האלה, כי יש הרבה מאוד דברים באוטוקאד שאני יכול לחפור לך שעות, חלק יתפס, חלק לא, לא תתרגל, זה לא יעזור. בסדר? מה עוד אפשר נגיד לעשות? נגיד... מה, נוכל לעשות את זה אולי שעה? מה שבא לך? סיימנו אז? מה... יש לנו איזה רבע שעה, לא? מתי התחלנו? לא יודע מה ש... כן, רבע שעה? התחלנו בבחצי, הגעתי? מה שתגיד, אני אמרו לך. לא, התגרנו ב-20 ו... כן, כן, סבבה, אז יש לנו עוד איזה כמה דקות, בסדר? אז מה, מה עוד אתה נגיד היית רוצה לדעת? בוא נראה נגיד מה עוד צריך לעשות פה. הנה, כאלה נגיד, רואה את החץ הזה? כן. זה גם פקודה. החץ הזה, זה נקרא Queue Leader. Queue Leader זה בעצם, נגיד, אני רוצה חץ מפה. רואה? מה זה עושה לי חץ? כן. עכשיו, אני יכול בהגדרות שלו, להיכנס לפרופרטיז, לא יודע מה, נגיד החץ קטן מדי, גדול מדי, אז אני אחפש את הגודל של החץ, זה בזה, זה אירו סייז. זה הסביל שהתכוונתי לו בהתחלה. כן, לזה התכוונת, נו, אז זה אתם כאילו פותחים אותו ומשאירים אותו פתוח? כן. אצלי בגלל שהמסך קטן, אז אני פחות אוהב להשאיר אותו פתוח. אז סבבה, זה נגיד 10. זה עקרונית הסרגל הזה, זה פרופרטיז. ואז אתה רואה כל משהו, נגיד... לא יודע, אבל מה עושים איתו כאילו? הוא מאוד כללי, לא יודע מה, נגיד הטקסט הזה קטן לי, אז בחרתי את הטקסט של המידות, אז בחרתי את המידה, אני יכול לשנות לו גודל טקסט. איך עשית את החץ? מה? איך עשיתי? החץ הזה שוב, איך עשית אותו? אז יפה, עוד פעם. יש לך פקודה Queue Leader, שזה, נראה לי פה זה גם, הנה, רואה לידר? נכון. זה מולטי לידר, יש כל מיני. הוא מתחת למידות האלה? כן. כן, אז ה-Queue Leader זה כאילו בודד. נגיד, אז הוא על אותו עיקרון האמת. אוהב, וזה גם, אתה יכול להוסיף טקסט, לא יודע מה, לרשום משהו. איך אני מיישר אותו? איך אתה מיישר מה? הקו הזה שהוא עקום לי כאילו. מה שבא לך? יכול לשחק עם זה? זה דורש קצת תרגול. בסדר, מה עוד נגיד, אני אראה לפי הסרטוט מה עוד אני יכול ללמד אותך? באמת זה די סוגר לך פה את הרוב, מה עוד צריך פה? די דיברנו על הכל, זה גם איזשהו חץ. איך אני עושה את כל, את כל הקטע הזה? זה סתם, אתה עושה נגיד אז תסגור את זה במלבן. אני יכול לסגור את זה פה במלבן. ואז אני עושה את אותו חץ בצד השני? כן, ואז נגיד על אותו, על אותו עיקרון, אתה יכול לקחת את זה, לעשות מירור, לא? כן, אבל מירור במקרה הזה הוא מחובר עם הטקסט. אם אתה רוצה את זה בלי הטקסט, אז בגלל זה אני אוהב לעשות Queue Leader, ואז אני יכול לעשות את החץ הזה לבד. איך אני עושה אותו לצד השני? אז הנה, נגיד אני ארצה לפה לעשות איזשהו חץ, לחצתי. עכשיו אם אני אמשיך, רואה, הוא ממשיך לי עוד קו. נגיד אני לא רוצה להמשיך את הקו הזה, מספיק לי החץ, אני עושה Escape. בסדר? ואם אתה לא זוכר את הפקודה, רואה זה פה, זה אבל יעשה לך עם טקסט, זה הסגנון הזה, שהוא בא עם טקסט. הלידר? כן. סלם. ה-Queue Leader זה, יש לך גם אופציה לחץ בלבד. מה עוד אפשר לעשות? בנגב הם רוצים שבת איתו. בכיף? שבת יצא. רוצה נקבע מעכשיו? אוקיי. יאללה. אז במוצ"ש, בוא נראה, קבעתי פשוט שיעור למוצ"ש, אז אני אגיד לך מתי אני יכול. שלא יהיה מאוחר מדי. בוא נראה, מה שאם אתה לא יכול. מקסימום דבר איתי אחרי זה, נקבע בעתיד. שבע כזה? אז אני ב-8 יכול. 8. 8. אתה רוצה, אני אדבר איתך ברגע שאני מתפנה גם. כאילו, כי אני לא יודע כמה הזמן השיעור שלפני כך. סבבה. בסדר? אז עקרונית אני רושם ב-8, אני אדכן אותך ברגע שאני מתפנה. 8. אין פה חניה, אני צריך להגיע עם קטנוע. עדיף בקטנוע, אבל בערב פחות בעיה. בערב אתה יכול יותר ככה, לא משנה, אתה יכול לחנות פה ליד. ממש פה, יש שם חניה כזאת. פשוט עכשיו הם בונים שם וזה, אז הם די השתלטו על החניון שם. אני מנסה לחשוב אם יש משהו שלא הסברתי לך. דבר אחרון, זה לפחות תנסה לבדוק אחרי זה, בסדר? אתה רוצה תבדוק באינטרנט, כל הפקודות האלה זה נקרא annotations properties, זה כאילו ככה, אני ארשום לך את הטקסט הזה, זה ממש כל מיני, אני ארשום לך את זה, זה כאילו ההגדרות הכלליות
של אתה יכול של מידות, של כל מיני, יש לך של טקסטים, כאילו אתה יכול לעשות איזשהו סגנון של טקסט, תשתמש בו ואז הוא קבוע אותו סגנון. אם אתם עובדים עם הסטנדרטי בסדר, אבל אותו דבר על מידות. הסטנדרטי זה הטקסט, נכון? כן. נגיד אני רוצה שהמידות שלי, לא יודע מה, הטקסט שלהם קטן מדי, אבל זה משהו קצת מורכב, כאילו מקסימום ניכנס לזה פעם הבאה, יש פה כל מיני, אבל לא נספיק עכשיו על רגל אחת. אתה יכול לשלוח לי אז את הסרטון של השיעור הזה? כן, ברור, ברור.